אנחנו נעשה עכשיו אנימציה של כדור עם רגליים קופץ. בוא נסתכל עוד פעם על הרפרנס של הבחור שקופץ. אוקיי, אז אמרנו, יש לנו כיפוף של הרגליים, אין לנו ידיים כאן, נעשה כדור בלי ידיים, כי גם לידיים יש לו כאן איזה תנועה. כיפוף של הרגליים, מתיחה שלהם, מתכווצים, הם כאילו די מתיישרות, ונמתחות הצד השני, ויש לנו כיפוף. הוא טיפה עולה למעלה, זה נחמד, והוא מתיישר. אז כאילו יש לו גם איזה מין איזה התמתחות כזאת, ואז הוא נעמד. אוקיי, בסדר. אז פתחתי קובץ חדש, עשיתי קו לרצפה, פתחתי שכמה חדשה, וזה יהיה הגייד שלנו של ה... של האנימציה. אז נעשה את הכדור. נגיד, נניח שזה הרגליים שלה, אוקיי. אוקיי. בסדר, אז זה העמידת מוצא שלו. נגיד את השולחן אור. עכשיו אנחנו צריכים להוסיף את הכיפוף, ההכנה לקפיצה. אוקיי, כפות רגליים באותו מקום. עכשיו אולי את הביצה הזאת עצמה. ועכשיו אפשר לעשות שהוא נשאר רק עם האצבעות על הרצפה. והוא נמתח קדימה. בואו נחליש קצת את ה... אז נעשות אחר כך קצת להקצין את זה. אוי, קצת חלש מדי. בוא נראה, בוא נחזור לרפרנס. נסתכל. אחר הגליים שלו שהוא באוויר. כופפות. אפילו נוריד את זה למטה. ואז יהיה... משהו כזה. ואתה קרוב, זה יותר דומה לצד השני. אוקיי,
אולי איפה שהם נחתו, נחתו. יש לנו כיפוף. האמת שאפשר לעשות כמו ש... זה שהוא הוא טיפה מתרומם על האצבעות, כאילו יש לנו מין, אם זה הגובה שלו אז שיגיע טיפה יותר גבוה. חוזר למידת מוצא, אפילו אולי מזיז רגע אחת קדימה. אנחנו יכולים איתו. אוקיי, עומד, מכין את עצמו לקפיצה, מזנק ו... כאן אני צריך לקחת את הרגל שלי קצת קדימה, את זאתי. אז נמחק אותה. אפשר לדבר על השולחן האור. אולי זה טוב, אולי זה לא טוב. בוא נתזמן את זה. ניתן לו איזה 8 פרימים בהתחלה שיעמוד. איזה 7. 2. 2. 2. בוא נעשה את זה אפילו 3. אוקיי, תזמון בסיסי. בוא נראה את זה. קצת מוזר מה שעשיתי בסוף, בוא נוותר על זה. בוא נוותר על זה, פשוט שהרגל שלו תעמוד פה מההתחלה, כל הזמן. נדליק את השולחן האור, לקח את המחט, מחט את הרגל. אוי ואבוי. מה שקרה זה שאני עמדתי על הקצה של הפריים ומחקתי, צריך לעמוד על ההתחלה של הפריים. ולמחוק כדי לא לעשות שינוי, כנ"ל פה. רק את הרגל הזאת ונמצא אותה. אוקיי, יש לנו אותה כאן. עוד פעם עשיתי את זה, אז ניקח את זה כאן, את זה נסמן, נמחק אותו. זה גם נסמן ונמחק, לא יודע מה קרה לי. או. אוקיי.
בסדר. בסדר, נפתור את הסוף, עדיין מרגיש שלא פתור לגמרי. אוקיי, יש לנו כאן להוסיף תנועה, נעמוד על הקצה, שמור, רגליים לא זזות, אז יש לי איזושהי ובואו נחליש קצת כדי ש גם ככה זה מבלבר. אז זה משהו קצת מאתגר בלשמור על הרגליים שיהיו, שלא ירגישו שהן זזות. בסדר, אפשר אפילו לכווץ אותו עוד יותר. יכול להוסיף כאן איזין, כאילו להוסיף עוד פריים אחד בין זה לבין זה. האמת שאני רוצה לנסות לעשות משהו שהפריים הזה יהיה טיפה יותר כאן. אוקיי, קפיצה. מאוד אחורנית.
אזיז אותו טיפה מכאן. נוסיף עוד אחד פה. שזה לא נכון מה שהוספתי כאן, נראה שהוא קצת נעצר. טוב שלא צריך לעשות מזה. אוקיי, זה לא טוב. תכף יותר. נכון, נכון. אחד הזה. delete. אני יכול לבטל גם את השבירה, ואז... אבל זה, אני יכול שזה יבלבל אותי. נחזיר את זה. אוקיי. איך זה? יכול להיות שאתה צריך טיפה עם התזמון.
בסך הכל חמוד. מי שאפשר אולי קצת יותר להגזים את המעיכה ואת המתיחה. אלה. אפשר טיפה להעריך יותר את ה... אפשר לעשות להם בשתיים. זה נראה עוד שנייה. וגם נשיא גובה, אפשר לעשות את זה בשתיים. ומכאן את אלה, אולי גם נשיא בשתיים. בוא נעוד עכשיו. אוקיי. בסדר, אחלה. אז יש לנו את הקפיצה, זה התרגל השני. מי שרוצה מוזמן לעשות גם קפיצה אחרת, בכל סגנון, קפיצה שיש לה גם איזה ריצה, הכנה לקפיצה יותר מורכבת, קפיצה לגובה, קפיצה, לא יודע, סלטה, מה שרוצים. אחלה.